לכולם, זה אני שוב פעם מיכאל, והיום אני עושה שוב פעם סרטון של ברול סטארס, אז בואו נתחיל. טוב, אז בואו נמשיך. טוב, בואו נמשיך, בואו נעשה משחק עם אדגר, כי השגתי אותו, אז בואו נתחיל. אוקיי. ניקו מתחבא פה, אני הולך לצד הזה. טוב, וניקו הרג. וואו. כבר חזק האמת לי עכשיו. בוא נברח. ומי שרוצה שיכתוב לי אם אני טוב עם אדגר. כי אני לא יודע. לא יודע עכשיו איך להרוג אותו. אולטי. שלום. Let's go. Great, now everyone hates me. I'm lagging. טוב, בואו נתרפא האמת קצת. כי עכשיו אני יכול. Don't touch the scar. So much tryharding. בואו נראה אם נצח. יש לה קצת מעט חיים, אז זה לא נראה לי שננצח. טוב, והפסדנו בסדר. אוי, לא, בבקשה לא. טוב, נראה לי שנפסיד במשחק הזה. ומי שרוצה שיכתוב לי מי הוא קיבל בכוכב הגבי, או מה הוא קיבל סקין, לא יודע, אם בא לכם. בואו נראה מי נהיה. בואו נהיה צ'סטר, השגתי אותו מכוכב אגדי. ותאמרו לי אם לקנות את הגאדג'ט הזה, אם בא לכם, כי אני לא יודע מה יותר טוב, אני גם לא מבין מה זה עושה. אז אם בא לכם, תכתבו. אני גם לא יודע למה... לא יודע אם ננצח. טוב, מתתי. בינתיים הם מנצחים. אולי להיות לי פעם הבאה אדגר או מישהו אחר, גם לא. טוב, הם מנצחים אותנו בשתי נקודות. אוקיי, כבר ביותר. טוב, הם מולידים בהרבה מאוד. בקיצור, בשתי נקודות. לא. אני מאוד
מת. לא. טוב. בבקשה לא. טוב, הפסדנו שוב פעם. לא יודע, בוא ננסה להיות אדגר. איפה אדגר? הנה. אוקיי, צ'ספר נגדנו גם, אז אני לא יודע, נראה לי שהוא יותר חזק ממני. אאוש, טוב, בוא נברח. לא, בבקשה לא. אוקיי, אני קופץ עליה טוב, ואני לא הרגתי אותה. איך קורדליוס, לא יודע, מת, הוא לא זז, לא יודע. מה היה כזה קשה? אולי, לא יודע, הוא עשה ניסיון מחדש ועשה, לא יודע. איי. איך יותר טובה ממני? לא. טוב, הבנתי שאני עם אדגר בנוקאוט, לא בנוקאוט, בחיסול לא טוב. אולי פשוט, לא יודע, או קבוצה חזקה, אבל בינתיים אני חושב ככה. בוא נראה לי איך קורדליוס הרג אותו. כי עכשיו זה תיקו בינתיים. או שננצח, יש סיכוי שננצח, לא יודע. כן, ניצחנו. אוקיי, בואו נמשיך, בואו נהיה... לא יודע, בואו נהיה פרנק. העסקתי לו מזמן את הסקין שלו. בואו נראה... בואו נהיה בליגת הכוח. טוב, בואו נתחיל משחק. בואו נראה. אוקיי, תופסת יהלומים. בואו נהיה, לא יודע, לרי ולורי, כן, לרי ולורי. אני אפסיל את קורדליוס. טוב, זה הוציא אותנו. אז בואו נראה מה אני עכשיו. שוד. טוב, נראה לי שאני טוב עם אדגר בשוד. אני לא יודע איזה מפה, בואו נראה. כן, למפה הזאת. אני מוכן שייצור... אוקיי, אני מוכן להיות אדגר. אוקיי, ולורי. אומרים לי להיות סרג'. אוקיי, בוא נהיה סרג'. כן, וגם ביום שבת העסקתי את הסקין של סרג' קונג. אני אהבתי את הסקין הזה, הוא די טוב.
יודע אם ננצח. גם אם אנחנו, לא יודע, קבוצה חזקה, אולי יש להם טקטיקה טובה. גם יורה אחרת. לא. אוקיי, אנחנו הרגנו להם קצת חיים. אבל הבעיה שאני לא טוב עם סרג'י בשוד. זאת היא הבעיה. כן, לא כזה זוכר. טוב, עכשיו ניצחנו. בואו נראה אם נצח בפעם השנייה. כי אני בצד שיפעם אותו. לא, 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 לא. לא, בבקשה, לא, בבקשה, לא, בבקשה, לא, בבקשה, לא, בבקשה. לא. איי, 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 איי. טוב, נראה לי דריל להתרגז על זה שהם הפסידו ואנחנו ניצחנו, אבל עדיין יש להם ניסיון לנצח. נראה לי שננצח, כן, ניצחנו. בואו נראה. עכשיו בואו נשים קרב מכריע סולו ואני אהיה אתגר. טוב, בואו נתחיל. כן, אני פשוט אחכה לפה. אאוץ'. אני אתחבא ככה. לא. אני לא יבוא אחריה, אני פשוט אקח את זה. אני לא רוצה להתעסק איתך בינתיים. שיהיה לי מספיק חיים, אני כן. לא בא לי להתעסק איתך. די. לברוח. איפה את? רצית להתעסק איתי, לא? בואי. טוב, אני אמצא דרך איך להתעסק איתה. טוב, הפסדנו. אוקיי, אני גירוגנבה די טוב, אבל עדיין הפסדנו, אבל לא נורא, בפעם אחרת ננצח. טוב, נתראה בפעם הבאה, ביי.